פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תבוא היא הפרשה האחת לפני האחרונה של שנת תש"ע. בדרך כלל אנחנו נוהגים לדבר על הנושא שקושר אותנו לעבודת ראש השנה, ואנחנו היום בעזרת השם נעבוד על נושא ראש השנה, נעסוק בעניין ראש השנה, בגלל שהיום בעוד שבועיים זה ראש השנה בעזר השם יתברך. אנחנו כבר נכנסים ללילה השני של ראש השונה. נתחיל בעזר השם בנושא אחד בפרשה וממנו נצא לעבודת השם בראש השנה. הפרשה שלנו, פרשת כי תבוא, יש בה שש מצוות, שלוש מצוות עשה ושלוש מצוות לא תעשה. המצווה הראשונה עוסקת במצוות הביקורים. מצוות הביקורים, דיברנו עליה בכמה וכמה מבטים. ישנו דבר אחד שמייחד את מצוות הביקורים שאין בשום מצווה בתורה. בפעם היחידה שהתורה מצווה על האדם להשתחוות זה במצוות הביקורים. אין את זה בשום מצווה. ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוקיך, והשתחווית לפני השם אלוקיך. המקום היחיד בתורה שהקדוש ברוך הוא מצווה על האדם להשתחוות זה רק במצוות הביקורים. אמנם מצאנו עוד מקום בתורה שיש ציווי להשתחוות, אבל הציווי להשתחוות שם הוא רק למשה, לאהרון, לנדב ואביהו ולשבעים הזקנים. כך אומרת התורה, ואל משה אמר, עלה אליי אתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. זה הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותם להשתחוות. כתוב בתורה? לא, בתורה לא כתוב. כל העניין של השתחוויה בבית המקדש נלמדת ממצוות הביקורים. אין מקום נוסף בתורה שהתורה מצווה על הביקורים חוץ מהמקום הזה. זה המקור לעניין ההשתחוויה. דבר נוסף שמייחד את מצוות הביקורים, אבל בזה הוא לא מתייחד באופן נפרד, הוא משתווה לשניים נוספות, וזה המצווה שרבותינו קוראים לה ראשית. הדברים נפלאים במדרש רבה בתחילת ספר בראשית, על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומר המדרש, רב הונא בשם רב מתנא אמר, בזכות ג' דברים נברא העולם, בזכות חלה, בזכות מעשרות ובזכות ביקורים. ומה טעם? בראשית ברא אלוקים, ואין ראשית אלא חלה, שנאמר ראשית אריסותיכם, ואין ראשית אלא מעשרות, שנאמר ראשית דגנך, ואין ראשית אלא ביקורים, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך. אז רש"י מביא על הפסוק הזה, אומר רש"י, בראשית ברא אלוקים את השמיים, בשביל התורה שנקראה ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. המדרש מוסיף עוד שלושה דברים, ומה שהמדרש מוסיף זה מעשרות, חלה וביקורים. מדרש תנחומא, פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, מביא המדרש פסוק, בואו נשתחווה, נכרעה נברכה לפני השם עושנו. אומר המדרש, צפה משה ברוח הקודש שבית המקדש עתיד להיחרב והביקורים עתידים להיפסק. עמד והתקין להם לישראל שיהיו מתפללים שלוש פעמים בכל יום, לפי שחביבה תפילה לפני הקדוש ברוך הוא מכל מעשים טובים ומכל הקורבנות. אומר כאן המדרש שמשה רבינו צפה שבית המקדש ייחרב, ואם בית המקדש ייחרב אז הוא תיקן לנו במקום זה שלוש תפילות. כל מי שקורא את המדרש הזה מיד צצות ועולות בפניו כמה שאלות. אם באמת המקדש ייחרב, גם לא יהיה קורבן תודה ולא קורבן שלמים ולא קורבן חטאת ולא קורבן יולדת,
אז למה משה רבינו, מה שהוא צפה ברוח הקודש שבית המקדש יחרב, הדבר היחיד שלא יהיה זה ביקורים? יהיו עוד כמה וכמה דברים שלא יהיו, ואין לנו אותם. דבר נוסף כתוב כאן במדרש, שמשה רבינו ראה שהביקורים התבטלו, אז הוא עמד ותיקן להם שלוש תפילות ביום. משה רבינו תיקן את זה. תפתחו גמרא במסכת ברכות דף חבב, אומרת הגמרא שהאבות הקדושים תיקנו לנו שלוש תפילות. אברהם תיקן שחרית, שנאמר בישכם אברהם בבוקר, יצחק תיקן לנו מנחה, ויעקב תיקן ערבית. אז מה חז"ל אומרים לנו שהתיקון הזה עשה אותו משה רבינו? את השאלה הזאת מצאתי בספר אמרי שמאי של הגאון רבי שמאי גינזבורג בפרשת כי תבוא. זאת שאלה שמתבקשת, והתשובה שלו מאוד מעניינת. הוא אומר, ישנו רמב״ם, הרמב״ם מופיע במסכת חולין, אומר הרמב״ם שכל מצווה לאחר מעמד הר סיני אנחנו לא מקיימים אותה בגלל שהאבות תקנו לנו, אנחנו מקיימים את המצווה בגלל שמשה אמר לנו. זה שאנחנו מלאים את עצמנו ביום השמיני זה לא בגלל שאברהם מל את עצמו או שאברהם נצטווה למול את יצחק בנו. זה שאנחנו לא אוכלים עבר מן החי זה לא בגלל שנוח נצטווה לא לאכול עבר מן החי. זה שאנחנו לא אוכלים את גיד הנשה זה לא בגלל שבניו של יעקב אבינו קיבלו על עצמם על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. כל המצוות שאנחנו מקיימים אותם לאחר מעמד הר סיני זה רק בגלל שמשה אמר אותם, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. ייתכן שהאבות תקנו שחרית, זה לא ייתכן, כך הגמרא אומרת. האבות תקנו שחרית מנחה וערבית, אבל עבורנו, שאנחנו נקיים את זה, צריך שמשה יאמר את זה. עד שמשה רבינו לא תיקן לומר את התפילות, לא היה לזה תוקף, כמו שהרמב״ם אומר. אם אלה הם פני הדברים, כך אומר הספר אמרי שמאי, זה ביאור הדבר שמשה תיקן להם. האבות תקנו, אבל משה נתן לזה תוקף. אפשר ללכת במבט נוסף ולומר שהאבות תקנו לעצמם, אברהם התפלל שחרית, יצחק התפלל מנחה, אבל לגבי הדורות הבאים שאנחנו נתפלל את זה, זה כבר משה רבינו תיקן. זה גם אפשרות ללכת. חשבתי לומר רעיון נוסף, לא מצאתי לזה מקור, אבל אני חושב שזה אמת ברעיון הזה. אני חושב לומר, היות ולא מצאתי אז לא חייבים לקבל את זה, אני חושב שהרעיון שמונח כאן, האבות תיקנו תפילה, אברהם תיקן שחרית, יצחק מנחה, יעקב ערבית, משה ראה שהביקורים התבטלו אז הוא תיקן. מה קשור הביקורים לתפילה? אם פתחנו את השיעור ואמרנו שהמקור להשתחוויה בתורה מופיע בפרשת ביקורים, אז משה תיקן להם השתחוויה בתפילה, וזה מה שכתוב בפסוק, זה שאמר הכתוב, בואו נשתחווה, נכרעה נברכה לפני השם עושנו. לא שמשה תיקן תפילה, אפשר לומר גם בקו הזה, לא שמשה תיקן תפילה, משה תיקן תפילה עם השתחוויה, היות והוא ראה שהביקורים התבטלו, ומקור העניין של השתחוויה נמצא בביקורים, אמר משה, אם הביקורים התבטלו, מתי עם ישראל השתחווה? תיקן להם משה רבינו השתחוויה בשלושת התפילות שהאבות תקנו. זה אולי הכוונה במדרש. אני אומר את זה בדרך אולי, כל אחד ואחד אם ימצא לי לזה מקור אני אשמח מאוד. לאחר ההקדמה הזאת של פרשת השבוע נוכל בעזר השם להיכנס לעבודת ראש השנה. העבודה של ראש השנה כידוע לכולם מבוססת על סדר המלכויות, הזיכרונות והשופרות, ובסדר הזיכרונות הוא בנוי על עניין עקדת יצחק. אנחנו מבקשים, לאחר שאנחנו מזכירים את סדר הזיכרונות, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיזכור את הברית ואת החסד ואת השבועה שנשבע לאברהם אבינו בהר המוריה, ויראה לפניו עקדה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, וחבש רחמיו לעשות רצונו בלבב שלם, כן ירבשו רחמך את כעסך וכולי. מבקשים מהקדוש ברוך הוא ועקדת יצחק לזרעו היום ברחמים תזכור, ברוך אתה השם זוכר הברית. גם ביום הראשון של ראש השנה וגם ביום השני, זה סדר הזיכרונות, מבקשים לזכור את עקדת יצחק.
לא רק שאנחנו מבקשים לזכור בתפילה, גם בתקיעת שופר, אומרת הגמרא בראש השנה ט"ז, אמר רבא והו, למרות שכל השופרות כשרים, למה תוקעים בשופר של איל? אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. אז שוב, כדי לעורר את עקידת יצחק, אנחנו מזכירים את זה בסדר הזיכרונות, זה הברכה, ואנחנו תוקעים בשופר של איל. ביום השני של ראש השנה אנחנו קוראים בתורה את פרשת העקידה. דבר נוסף שאנחנו עושים כדי לזכור את עקידת יצחק. כותב מרן הבית יוסף בסימן תקפ"ג, אוכלים ראש של כבש ונוהגים לומר נהיה לראש ולא לזנב. ולמה ראש של כבש? כותב המחבר, כותב הבית יוסף, וזכר לאילו של יצחק. אז זה שאנחנו אוכלים ראש של כבש, מי שאוכל, אוכל את זה כזכר לאילו של יצחק, חוץ מזה שזה נהיה לראש ולא לזנב. דבר נוסף שאנחנו עושים זכר לעקידה, מביא המשנה ברורה שנוהגים ללכת לתשליך ביום א' של ראש השנה אחר הצהריים, והסיבה שהולכים לתשליך, נוהגים לומר אותו ליד נהר שיש בו דגים. למה נהר? מביא המשנה ברורה, משום דעית במדרש, שעבר אברהם אבינו עד צווארו במים כשהלך להקריבו על גבי המזבח. בשעה שאברהם אבינו הלך לעקידה, הסמחמם, הסטרא אחרא, ניסה לחסום אותו, ואחד החסימות שהוא ניסה לבצע, הוא יצר לו נהר, והנהר הזה הגיע לו עד הצוואר, ועל זה אמר אברהם אבינו, הושיע כי באו מים עד נפש, ואנו עושים זכר לעקידה. כך מביא המשנה ברורה. גם בתפילה מזכירים השופר של איל זכר לעקידה. חוץ מזה, אנחנו קוראים בתורה את מעשה העקידה ביום השני של ראש השנה, אוכלים ראש של כבש זכר לעקידה, הולכים לתשליך ליד הנהר זכר לעקידה. ליקטנו כמה דברים שאנחנו עושים זכר לעקידה. כל אחד שואל את עצמו, למה אנחנו מזכירים את העקידה בראש השנה ולא מזכירים את העקידה ביום הכיפורים? עיקר הבניין של העבודה שלנו בראש השנה מבוסס על העקידה. כתוב בפסיקתא רבתי בפרק מ', אותם דברים תמצאו גם בזוהר, אבל העיקר הוא בפסיקתא רבתי בפרק מ', אומרת הפסיקתא על הפסוק, ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אמר רב ירמיה, אמר לו אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי היה לפניך שהיה לי מה להשיבך כשאמרת לי להקריב את יצחק. תדע לך שהיה לי מה לומר לך כשאמרת לי להקריב את יצחק. אילו השבתי אותך, לא היה לך מה להשיבני. אם אני הייתי אומר לך את מה שהיה לי להגיד, אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, לא היה לך מה לענות לי. שהייתי אומר לך, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, ועכשיו אתה אומר לי העלה ולעולה, ולא השבתי אותך, אני לא אמרתי אף מילה, אמרת עשיתי מה שאמרת, אלא עשיתי עצמי כאילם וכחרש, שנאמר ואני כחרש לא אשמע וכאילם לא יפתח את פיו. כשיהיו בניו של יצחק נידונים לפניך ביום זה, אפילו יש עליהם כמה קטרוגים מקטרגים, כשם שדממתי ולא השיבותיך, כך אתה לא תשים להם. כמו שאני לא פתחתי את הפה, שהמקטרגים יקטרו הוגו על הילדים שלי, אל תשמע מה שהם אומרים. זה הבקשה של אברהם אבינו במעשה העקידה. ויקרא אברהם שם המקום ההוא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. שואלת הפסיקתא, מהו היום? כהיום, מפני שראש השנה היה. על פי מה שכתוב בפסיקתא, מעשה העקידה היה בראש השונה. הזוהר הקדוש בפרשת פנחס כותב הזוהר, בכל מקום שכתוב היום בתורה זה ראש השנה. הוא מביא את זה לגבי איוב בתחילת ספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם די ראש השנה, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, היום, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט, היום הכל בנוי על המילה היום.
אשר יאמר היום ראש השנה בהר השם יראה, העקידה הייתה בראש השנה. למרות, אני כבר עכשיו מאיר את ההערה, למרות שמי שיפתח פרקת רב לזר, ימצא שם ברדל בביורו של רב דוד לוריה על מעשה העקידה. הרב דוד לוריה מביא רקנתי שהעקידה הייתה ביום הכיפורים, וכך יש הרבה שמביאים שהעקידה הייתה ביום הכיפורים, אבל זה מה שכתוב בפסיקתא. אותו דבר גם תמצאו בזוהר בפרשת בולו כמדומני, גם הוא אומר שהעקידה הייתה בראש השונה. מי שימצא מדרש רבה בפרשת בוי, במדרש כתוב שהעקידה הייתה בחודש ניסן. הבאתי לכם את כל המכלול, שלא תגידו שהעלמתי ממכם מידע, הבאתי את כל מכלול המידע שמופיע כאן בעניין הזה. הליבה דה הפסיקתא, וזה גם מסתדר טוב, שכל הנושא של העקידה חוזר על עצמו בראש השונה, כי אם זה על פי מה שכתוב ברדל בשם הרקנתי, שזה היה ביום כיפר, היינו צריכים להזכיר את זה ביום כיפר. יום כיפור אנחנו לא מזכירים את זה, רק מי שאומר קורבונס, אז הוא מזכיר את זה בקורבונס. אבל ככה לא מזכירים את זה. אנחנו רוצים בעזר השם להיכנס לנושא נוסף, שקשור לתפילה הכי חשובה שישנה במהלך השנה. אומרים אותה 3 פעמים ביום ולא מכירים בחשיבותה. והיה, אם יצאנו מהשיעור הזה מחוזקים בנושא הזה, הרווחנו את כל השנה. התפילה הזאת שנקראת עלינו לשבח לאדון הכל, שאומרים אותה לאחר כל תפילה, כתוב בחז"ל, וכך מביאים כל המפורשים, רב היי גאון כותב שאת התפילה הזאת, את חלקה הראשון, תיקן יהושע בן נון. עלינו לשבח לאדון הכל, תיקן יהושע בן נון. את חלקה השני של התפילה, על כן נקווה, תיקן אותה אחן. יש כאן 2 קטעים. גם עלינו לשבח מתחיל בעין ונגמר בדלת, מתחיל בעלינו ונגמר באין עוד. גם על כן נקווה מתחיל בעין ונגמר באחד, עין ודלת. כמו שקריאת שמע במילה שמע ישראל, יש לך עין גדולה ודלת גדולה. עלינו מתחיל בעין נגמר בדלת, על כן מתחיל בעין נגמר בדלת, שניהם עדים. על פי 2 עדים יקום דבר. הסיום של התפילה הוא בנתן הצרה, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. זוהי ההצרה שיהודי חייב לחיות לאורה כל היום. כתוב בכל בו, וכך מופיע בסדר היום, עלינו לשבח צריך לאומרו בכוונה גדולה, ויש בו כמה סודות ורמזים וכוחו גדול, ויהושע תיקן זה השבח הגדול שכבש את יריחו, והוא מסוגל לכל דבר ועניין מצרה וצוקה שלא תבוא ולא תהיה, וצריך לקבל בו קבלת עול מלכות שמיים וייחודו ואלוקותו. אז שנבין מה אנחנו אומרים בעלינו לשבח. החידו בספרו מחזיק ברכה כותב שרבינו היי גאון תיקן, כתב שיהושע כתב את העניין של עלינו, ולאחר החורבן תקנו רבי יוחנן בן זכאי לומרו בכל יום. רבי יוחנן בן זכאי אחרי החורבן קבע לומר עלינו בכל יום, והארי הקדוש כותב שצריך לומר את זה 3 פעמים ביום אחרי כל תפילה. מביא המשנה ברורה בסימן קל"ב בשם המטה משה, ואני לא חושב שתמצאו במשנה ברורה עוד משפט כזה כמו שהוא כותב על עלינו. ויש לומר עלינו באימה וביראה, כי כל צבא השמיים שומעים, והקדוש ברוך הוא עומד עם פמליה של מעלה, וכולם עונים ואומרים אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו. כמדומני שלא תמצאו דברים דומים על תפילה אחרת בדברי המשנה ברורה. אני אומר את היסודות האלה של עלינו לשבח, כי לדאבוננו הסיטרא אחרא לקח את התפילה הזאת והפך אותה לתפילת הדרך. זו תפילה שאתה רואה אנשים אומרים אותה ברחוב, פתאום אתה רואה אותו קד קידה עמוקה ליד הרכב שלו, ואתה שואל אותו אם האוטו נפתח על ידי קידה, אולי יש פטנט חדש, ואתה רואה אותו עוד ממלמל שהם משתחווים להבל וריק, והוא קד קידה,
והוא רק מתאמץ שזה ייגמר מהר כדי שהוא כבר יכל לנסוע. לקח הסטרא אחרא את התפילה הזאת, שכל פמליה של מעלה עומדת ומקשיבה מה אתה אומר, והוציא אותה החוצה לרחובה של עיר. המזמור הזה של עלינו לשבח, מכנה בו יהושע בן נון את הקדוש ברוך הוא בשם חדש, שהוא לא מופיע קודם לכן. הקדוש ברוך הוא מקבל כאן תואר בשם יוצר בראשית. עלינו לשבח לאדון הכל, אברהם אבינו קרא לקדוש ברוך הוא אדון הכל, כך אומרת הגמרא בברכות דף זין, והגאון מווילנה מובא, שהגאון מווילנה קילס פשט מאוד יפה שאמרו לו, שלכן פותחים את תפילת שחרית בפסוק אדון עולם אשר מלך, כיוון שאדון עולם זה הכינוי שאברהם אבינו קינה את הקדוש ברוך הוא, אז לכן אומרים אדון עולם, כיוון שאברהם תיקן תפילת שחרית, זה כינוי מובן, עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, השם יוצר בראשית לא מופיע קודם לכן בשום מקום. והשאלה מה ראה יהושע בן נון לכנות את הקדוש ברוך הוא לאחר כיבוש יריחו בשם הזה יוצר בראשית. לא רק ששם מופיע השם הזה לראשונה, תיקן יהושע בן נון להשתחוות, חוץ ממה שאנחנו משתחווים באבות תחילה וסוף ומודים תחילה וסוף, הוא תיקן לנו השתחוויה בסיום התפילה, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח בתפילה הזאת שהקדוש ברוך הוא מקבל בתואר יוצר בראשית, והוא מקבל גם מסיימים את התפילה בהשתחוויה לפני הקדוש ברוך הוא? שאלה נוספת שצריכה להישאל, מה הקשר שיש בין התפילה הזאת לבין כיבוש יריחו? שאלה נוספת שצריכה להישאל, מה ראה רב שתיקן את התפילה של ראש השנה, מה הוא ראה להכניס את העלינו לשבח בתוך התפילה? מה פתאום זה נכנס בתוך התפילה? אז יש איזו אמרה שכולם אומרים, מפצים את העלינו, להיות בכל השנה, ובסוף התפילה נתנו לו עכשיו להיות במרכז. ישנה כזאת אמרה, אבל ודאי שזה דברי לצנות. לא סתם זה נקבע בתוך תפילת השמונה עשרה, ולא סתם האשכנזים נועדים לקרוע בראש השנה, זה מקום הקריאה. אני חושב שבני עדות המזרח לא נוהגים להשתחוות בעלינו לשבח על הרצפה, כמו שעושים בני עדות אשכנז. כך אני חושב. בכל אופן, התפילה הזאת של עלינו לשבח, השאלה היא מה היא נכנסה לסדר התפילה. בשלמה הקטע השני, על כן נקווה, הוא חלק מהתפילה, כיוון ששם מתחיל סדר המלכויות. הוא מסתיים, ככתוב בתורתך, השם ימלוך לעולם ועד, זה תחילת המלכויות. ונאמר לו, הביט אבן ביעקב, זה כבר הפסוק השני של סדר המלכויות. אז זה נכנס בסדר המלכויות, הוא התחיל בעל כן נקווה. אבל עלינו לשבח לא קשור לסדר המלכויות. את העלינו אנחנו הרי אומרים לפני אוכיל על הקל. אוכיל על הקל זה הפתיחה, אומרים אחרי זה יהיה עם פיפיות, נותנים הרגשה לשליח ציבור, שולחים אותו לייצג אותנו בתפילת השמונה עשרה. זה תחילת העבודה. אז מה פתאום אנחנו אומרים עלינו לשבח לפני ההתחלה של סדר המלכויות? מה? אתה מדבר בסיום התפילה? יש כמה סיבות, אבל זה לא קשור לשיעור היום. לא, זה חשוב מאוד, גם אני עם זמירות, אתה רוצה לדעת למה. זה לא קשור לשיעור היום. תרצה, ניתן שיעור על תפילה, אני אסביר לך את זה. זה, ההסבר הוא ארוך מאוד להסביר לך למה אדון עולם, למה שיר האיחוד ולמה שיר של יום. כל השאלות למה שיר של יום מגיע פה ולא פה, הכל קשור לאדון עולם, אבל זה לא קשור לשיעור היום, אז מילא אני לא יכול להיכנס לזה. שאלה נוספת שאנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בנושא הזה, מה הקשר בין כיבוש יריחו לראש השנה? לכאורה הכיבוש הוא, אנחנו אולי נרחיב בזה בשבוע הבא, יש קשר בין כיבוש יריחו לראש השנה, והקשר הוא שיריחו נכבשה בתקיעת שופר. למי שלמד ספר יהושע, ביום הראשון עשו סיבוב אחד עם שופר, ביום השביעי הוא שבת קודש, סובבו שבע פעמים את החומה, שבע כהנים, שבע שופרות, ואם רוצים לדעת את העבודה, העבודה נעשית באמצעות השופר, ואולי זה מה שמחבר אותנו בלעלינו לשבח לבין העניין של יריחו, ולכן אמר אותו יהושע בן נון. ישנה הלכה
לא, כרגע לא נעמוד עליה ולא נרחיב בה, נאמר רק על ממש על קצה המזלג. לא בכל סיום תפילה אומרים עלינו לשבח. לא בכל סיום תפילה. התימנים לא נוהגים להגיד בין מנחה לערבית כשזה סמוכה אחת לשנייה, הם לא אומרים עלינו לשבח. דרך אגב, במאמר המוסגר, הרמב״ם בכלל לא מביא להלכה את עלינו לשבח. אצל הרמב״ם לא מופיעה התפילה הזאת, גם בשולחן ערוך זה לא מופיע. זה מופיע בטור. המשנה ברורה מביא את זה, בסמוכה התימנים נוהגים לא להגיד עלינו לשבח. אני מקווה שאני אומר נכון. נכון או לא? הם לא קובעים, אבל הם הרוב. אין מה לעשות. טוב, בכל אופן, התימנים לא אומרים בין מנחה לערבית כשזה סמוכה לחברתה, שסמוכה לחברתה, אז הם לא אומרים. אז מי שאומר, תשמע, למה רק לתימנים מגיע הפריבילגיה הזאת? התשובה היא שזה לא רק לתימנים, גם האשכנזים וגם הספרדים, כולם עושים אותו דבר. איפה הם עושים את זה? לא בין מנחה לערבית, אבל בשבת, בין שחרית למוסף, לא אומרים עלינו. סיימו שחרית, למה אתה לא אומר עלינו? גם שם אתה לא אומר עלינו, גם בראש חודש גמרת שחרית, אתה לא אומר עלינו. אתה אומר את עלינו בסיומה של תפילה. האשכנזים, כל יום כיפור, מההתחלה ועד שיוצאים הביתה בתפילת ערבית, לא אומרים עלינו. לא בשחרית, לא במוסף, לא במנחה, לא בנעילה, רק בערבית שהולכים הביתה אומרים עלינו. יום שלם, יום הכיפורים בלי עלינו. איך זה מסתדר? התשובה שלא נסביר אותה כרגע בהרחבה, כי זה לא שיעור בהלכות תפילה, נאמר רק את העיקרון שהבח כותב. תפילת עלינו לשבח אומרים כשיוצאים לרחוב. אם לא יוצאים לרחוב, לא אומרים עלינו לשבח. היציאה לרחוב, היציאה ממסגרת בית הכנסת, היא המחייבת אמירת עלינו. הווה אומר שבשחרית של שבת שמחוברת למוסף, לא עוזבים את בית הכנסת. אם לא עוזבים, אז אומרים עלינו רק בסיום תפילת מוסף. בנוסח חסידי ויז'ניץ אומרים עלינו לשבח גם אחרי שחרית בשבת, ועליהם הצטרפו גם חסידי ביאלה. הבאתי את כל המנהגים והחוגים והעדות, כדי שכולם ירגישו טוב. בכל אופן, זה היסוד. היסוד המרכזי הוא שעלינו אומרים את זה כשיוצאים מבית הכנסת. אז ביום הכיפורים, שלא יוצאים מהבוקר ועד הלילה, סוברים אלה שנוהגים במנהג אשכנז, לא להגיד עלינו לשבח. כך נוהגים, ואנחנו בעזר השם נגיע אולי בסיום השיעור להסביר מה מונח בזה, נראה אם יספיק לנו הזמן. כשאברהם אבינו הולך לעקידה, והעקידה הייתה כאמור בראש השנה, הוא מגיע להר המוריה, הוא רואה את הר המוריה מרחוק, הוא שואל את יצחק מה הוא רואה, אומר לו שהוא רואה את ההר, הוא נעצר שם ואומר לשני המלווים שלו, ישמעאל ואליעזר, ואתם שבו לכם פה עם החמור, והני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשוב עליכם. אברהם אבינו קורא למעשה העקידה בשם השתחוויה. והשאלה שנשאלת היא למה? למה אברהם אבינו לא אמר להם, אני והנער הולכים לשחיטה ונחזור? אברהם אבינו קורא למעשה העקידה בשם השתחוויה, והשאלה שנשאלת היא למה. שאלה נוספת שצריכה להישאל, מי שיבטח את דברי בעל הטורים שם, בפרשס ואירו, כותב בעל הטורים חידוש עצום, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה. במסורת, דהיינו בתנך, מופיעים שש פעמים מופיעה מילה ונשובה. הראשונה נשתחווה ונשובה, השנייה ניתנה ראש ונשובה, השלישית לך ונשובה, הרביעית נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה עד השם, החמישית השיבנו השם אליך ונשובה, והשישית לכו ונשובה אל השם. אומר בעל הטורים, מה המכנה המשותף לשש המקומות שמופיע המילה ונשובה? לומר לך, בזכות שאמר אברהם אבינו, נלכה ונשתחווה ונשובה, זכו ישראל לתשובה. והיינו לכו ונשובה, נחפשה דרכינו ונחשובה, השיבנו אליך ונשובה. יסוד התשובה נמצאת במילה נשתחווה ונשובה. כל מי שקורא את בעל הטורים שואל את עצמו, מה? שם נוסד יסוד התשובה, זה נגד גמרא מפורשת בפסחים.
הגמרא בפסחים נ"ד אומרת ששבעה דברים נבראו לפני שנברא האדם בכלל, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. תורה ותשובה וגן עדן וגיהנום וכיסא של הקדוש ברוך הוא ושמו של משיח. אז מה אתה אומר, שתשובה נוסדה בהשתחוויה של אברהם אבינו? אז נוסדה תשובה? מה מונח כאן ביסוד הזה? יסוד נוסף שגם הוא קשור לעניין ההשתחוויה מופיע בהפטרה ביום הראשון של ראש השנה. חז"ל אומרים בראש השנה דף י' עמוד ב', בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל ובראש השנה נפקדה חנה, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים. אז היות ושרה נפקדה בראש השנה, אז קוראים ביום א' דראש השנה השם פקד את שרה כאשר אמר. היות וחנה נפקדה בראש השנה, קוראים בהפטרה את לידתו של שמואל. ביום השני קוראים על העקידה, כי העקידה הייתה בראש השנה, וההפטרה מזכירים את רחל אמנו. כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, ויש שכר לפעולתך, ומזכירים שם, בן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים. עם ישראל נקרא אפרים על שם הילדים של יוסף הצדיק, על שם הבן של יוסף הצדיק. בהפטרה שקוראים אצל שמואל, מופיע שלוש פעמים המילה השתחוויה. כשחנה אומרת שהיא מקדישה את שמואל הקדוש ברוך הוא, וגם אנוכי שלטיהו להשם כל הימים, אשר היה הוא שאול להשם, והשתחו שם להשם. קודם לכן כתוב, ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולסבוח, וקודם לכן כתוב, וישכימו בבוקר והשתחוו לפני השם. יוצא למי שמתבונן בהפטרה הזאת, ההפטרה הזאת גם היא מבוססת על עניין ההשתחוויה. כדי להבין מה מונח כאן, רק נוסיף עוד הערה קטנה. כתוב במחבר, בסימן תו קוף פי ב' בשולחן ארוך, סעיף ד', יש הנוהגים להתפלל בראש השנה וביום הכיפורים בקריאה, וצריכים הם לזקוף בסוף הברכות. כותב המחבר שיש כאלה שנוהגים להתפלל כל התפילה בראש השנה וביום הכיפורים בכיפוף. המשנה ברורה מסביר שזה מראה על אימה ויראה, אדם נמצא בפחד. אבל אנחנו ננסה להבין שמונח כאן דברים קצת יותר עמוקים בצורך להתכופף בראש השנה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. בבראשית רבה, פרק נ"ו, עוד ג' אומר המדרש רבה, אמר רבי יצחק, הכל בזכות ההשתחוויה. אברהם אבינו לא חזר מהר המוריה בשלום, אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר ונשתחווה ונשוב עליכם. ישראל לא נגלו אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר ויאמן העם ויקטו וישתחוו. התורה לא ניתנה אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר וישתחוויתם מרחוק. חנה לא נפקדה אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר וישתחו שם להשם. הגלויות אינן מתכנסות אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר וישתחוו להשם בהר הקודש בירושלים, פסוקים שנאמר אותם בסדר השופרות. בית המקדש לא נבנה אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר רוממו השם אלוקינו וישתחוו להר קודשו. והמתים אינם חיים לתחיית המתים אלא בזכות ההשתחוויה שנאמר בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושנו. אם אנחנו רוצים לדעת מה המקור לתפילה שמשה רבנו תיקן אותה כנגד הביקורים, זה בואו נשתחווה נכרעה נברכה לפני השם עושנו, שזה יסוד תחיית המתים. עוד קטע נוסף אחד שקשור לאשכנזים בלבד, בסליחות שיזכנו הקדוש ברוך הוא להתחיל לומר אותם במוצאי שבת פרשת ניצבים, אנחנו פותחים אחרי אשרי, כיוון שכל תפילה פותחת באשרי, אחרי קדיש מתחילים בלכה השם הצדקה ולנו בושת הפנים, זה כולם אומרים, כל העדות וכל החוגים. הקטע השני מתחיל בסדרה של פסוקים מכל מיני מקומות. מי ששם לב, המקבץ הראשון של הפסוקים אצל האשכנזים, אצל בני עדות המזרח מתחיל בן אדם, מלך הנרדם. אצל בני עדות אשכנז, סדרת הפסוקים כולם עוסקות בהשתחוויה. כולם. יבוא כל בשר להשתחוות לפניך, יבוא וישתחוו לפניך, בואו נשתחווה, נבוא על משכנותיו, נשתחווה לאדום רגליו, רוממו השם אלוקינו, ישתחוו לאדום רגליו, רוממו השם אלוקינו, ישתחוו להר קודשו, ישתחוו להשם בהר הקודש, נשתחווה לך על קודשך, נשתחווה לך על קודשך ונודה את שמך. כל הפסוקים השתחוויה. סליחות השתחוויה. מה הקשר סליחות השתחוויה? מה זה היסוד הזה?
שמתקני הסליחות תקנו לנו לומר, הפתיחה של הסליחות קשורה להשתחוויה. כדי להבין מה מונח בהשתחוויה, בוא נתקדם קצת לעוד כמה שאלות. כתוב בתורה בסוף פרשת בראשית, לאחר שקין הרג את הבל, אומר קין לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עכשיו והייתי נע ונד בארץ והיה כל מוצאי יהרגני. אני הפקר, כל מי שימצא אותי, כל בהמה, כולם יהרגו אותי. אומר לו השם, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. וישם השם לקין אות לבלתי הקוט אותו כל מוצאו. ראש ברוך הוא נתן לו סימן שאף אחד לא ייגע בו. שואלים חז"ל במדרש, מה הוא נתן לו? מביאים חז"ל במדרש ארבעה דברים, ארבעה דעות מה נתן לו. אחד אומר, הזריח עליו גלגל חמה. השני אומר, עשה לו צרת. השלישי אומר, עשה לו קרן. הרביעי אומר, נתן לו כלב. כלב. עד כאן הכל בסדר, אבל כלב? מה פתאום כלב? כותב הרמב"ן, היות והוא אמר שהוא פוחד מבעלי החיים, כולם יפגעו בו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ניתן לך כלב נחייה. איפה שתלך, תראה איפה שהכלב הולך, תלך אחריו. פיניתי לך את הדרך, אני מאפנט את הכלב. איפה שהוא הולך, תדע שהדרך פנויה, אתה יכול ללכת אחריו. כך כותב הרמב"ן. בא הספר המאור שבתורה בפרשס קיסובוי, ושואל שאלה. כלב? כלב לקין? לא מצאת משהו אחר? תקנה לקין כלב? אני מבין צרעת, שיתגרד. אני מבין קרן, כדי שיוכל להילחם עם בעלי חיים. אבל מה אתה צריך כלב? אומר הספר המאור שבתורה, אם אתה יודע מה הכלב שר בשירה שלו, תבין מדוע הוא הדביק אותו לקין. מה אומר הכלב? בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה לפני השם עושנו. דרך אגב, הכלב הוא חריג. לא כתוב כלב מה הוא אומר. מה כתוב? מה כתוב? לא. בכל מקום כתוב. חתול מה הוא אומר? חסידה מה אומרת? מה כתוב אצל כלב? כלבים מה אומרים? היחיד שברבים זה כלבים. כי הכלבים תמיד מדברים במקהלה. תמיד הם במקהלה. אין כלב אחד. אחד נובח כל המדינה אחריו. תכנסו פעם לתל אביב לרחוב של כלבים, אחד מתחיל כולם אחריו. צריך לדעת למה זה, יש הרבה ביורים סביב העניין הזה. בכל אופן, הכלבים מה הם אומרים? בואו נשתחווה, נרחה, נברכה לפני השם עושנו. שואל הספר המאור שבתורה, משה רבנו תיקן לעם ישראל שלוש תפילות ביום, למה? בואו נשתחווה, נרחה, נברכה לפני השם עושנו. למה? כי זה יסוד הביקורים. יסוד הביקורים זה בואו נשתחווה, שם הופיע השתחוויה הראשונה. אז כלב שייך לקין, מדביקים לו את בואו נשתחווה נכרה נברכה. אבל אם אתה אומר לי שיסוד התשובה זה ואני והנער נלכה ונשתחווה, וקין צריך ללמד אותו איך עושים תשובה, מצמידים לו כלב שישמע מה זה בואו נשתחווה. ננסה בעזר השם להבין את זה יותר לעומק. כיוון שמי שאומר פרקי שירו, ויש פה ברוך השם כמה כאלה, כתוב בפתיחה לפרקי שירו, שהיה אחד התלמידים של רב חנינא בן דוסא, קראו לו רבי שעיה. ורבי שעיה התענה 85 תעניות, וביקש מהקדוש ברוך הוא להבין, למה זכו כלבים לומר שירה? כלבים זה עזי נפש. כתוב בספר המקובלים, אה? פה, כן, 85. כתוב בספר המקובלים שמישהו עז פנים מתגלגל בכלב, כך כתוב. ואמרו, לכן כלבים הם עזי פנים, אז איך זכו לומר שירה? הוא התענה 85 תעניות בגימטריה פה, בא אליו מלאך ואמר לו, תשמע, מיום שגילה הקדוש ברוך הוא סודו לחבקוק הנביא, לא גילה את הסוד הזה לאף אחד. אתה, בגלל שאתה תלמידו של רב חנינא בן דוסא, שלחו אותי מהשמיים להגיד לך. מה הסיבה? כיוון שהכלבים במצרים, בשעה שיצאו בני ישראל ממצרים, הכלבים ישבו בשקט, שנאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. לכן, למרות שהם חצופים, הם אומרים שירה, ולא עוד, אלא זכו שמהצואה שלהם מושכים על האורות כדי להשיר מהם את כל השערות, ועושים מזה קלף, כמו שכתוב. טוב, עד כאן דברי מדרש שמופיע בפרשס בוי, ילקוס שימויני, פרשס בוי על הפסוק, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הכל בסדר גמור.
אבל המדרש לא אומר למה הוא אומר בואו נשטח ובניחו נברחו, הוא יכול להגיד גם בחצוצרות וכל שופר הריו. למה הוא אומר את הפסוק הזה בואו נכרה נשתחווה, שזה הפסוק של ביקורים? מה זה קשור בין הכלב לבין הביקורים? טוב, כדי להבין מה מונח כאן, בואו נתקדם קצת יותר עמוק. גמרא במסכת בבא קמא דף ט"ז עמוד א' ב', אומרת הגמרא, אדם שלא קורע במודים, שדרתו נעשית נחש לאחר 7 שנים. אדם שבמודים לא משתחווה, הוא לא משתחווה, לאחר 120 שנה, הוא שוכב בקבר 7 שנים, השדרה שלו הופכת להיות נחש. למה 7 שנים? כיוון שנחש נולד לעבור 7 שנים. כך אומרת הגמרא במסכת בכורות, הנחש מתעבר 1 ל-7 שנים, לכן נותנים לו לשכב בשקט 7 שנים עם הלוס ביחד, אחרי 7 שנים השדרה נעשית נחש, והוא לא קם לתחיית המתים. בדיוק מה שכתוב אצל מלווה בריבית, שאדם שהוא מלווה בריבית, הוא לא קם לתחיית המתים, ככה כתוב, אדם שלא מתכופף במודים, הוא לא קם לתחיית המתים. נשאלת השאלה, למה דווקא מי שלא מתכופף במודים, ומי שלא מתכופף בעבוד כן קם? אז למה הדגש שחזל אומרים שמי שלא קם משתחווה במודים, הוא לא יקום לתחיית המתים? מה מונח בזה? גמרא נוספת שקשורה לעניין הזה, אומרת הגמרא בקידושין דף חפתת עמוד ב', מספרת הגמרא, שרב אחא בר יעקב שלח את הבן שלו ללמוד אצל אביי. לאחר שהוא חזר, הוא ראה שהוא לא מצא טעם בלימודו כמו שצריך, אמר לו רב אחא בר יעקב, אני אסע לאביי, אתה תישאר פה. הוא שולח מכתב לאביי שהוא אמור להגיע בעוד שבוע בתאריך זה וזה, ואיך שאביי שומע שרב אחא בר יעקב עתיד לבוא לבקר אותו, הוא מודיע לכל דיירי, את כל מתפללי בית הכנסת, שאף אחד לא יזמין את רב אחא בר יעקב לישון אצלו. אני רוצה שהוא יישאר לישון בבית הכנסת. מה קרה? מספרת הגמרא שבבית, בבית הכנסת של אביי, הסתובב שד היפראקטיבי. שד, אומרת הגמרא, בדרך כלל לא פועל בלילה, לא פועל ביום. הוא פועל רק בלילה, ושד לא תוקף 2. הוא עובד 1 על 1 ורק בלילה. השד הזה היה שד כזה אלים, הוא פעל גם ביום וגם על 2, ולא הצליחו להתגבר עליו. אמר אביי, אם רב אחא בר יעקב בא, אני אחבר אותם, יפגיש אותם, רב אחא ייפגש עם השד הזה, השד יעוף מכאן מהבית הכנסת. מספרת הגמרא, רב אחא בר יעקב הגיע, הוא ראה שאף אחד לא מזמין אותו, נשאר לישון בבית הכנסת. באמצע הלילה יוצא לו השד מן הבימה, נדמה לו כנחש בעל 7 ראשים, לא פחות ולא יותר, נחש עם 7 ראשים, פחד. הולך רב אחא בר יעקב, מבקש מהקדוש ברוך הוא לבטל את השד הזה, והוא השתחווה 7 פעמים, וכל פעם שהוא השתחווה נפל לשד, הנחש נפל לו ראש. 7 פעמים הוא השתחווה והושמד הנחש. בבוקר הוא פוגש את אביי, אומר לו, תשמע, סיבכת אותי, הכנסת אותי למקום סכנה, זה כדבר כזה לא עושים. והמהרש"ו דן שם במקום איך מותר לעשות את זה, איך מותר להכניס בן אדם בסכנה, כי הרי שמאין עושים לו נס, אם עושים לו נס מנקים לו מזכויותיו. המהרש"ו מדבר על זה. בכל אופן, רואים מכאן שכדי להוריד ראש של נחש, ההשתחוויה מורידה את הראש. דרך אגב, באחד המפרשים בפרשת וישלח כתוב שיענקב אבינו הרי השתחווה בפני עשיו 7 פעמים. למה הוא השתחווה בפני עשיו 7 פעמים? התשובה היא, הוא רצה לבטל את כוח הסיטרא אחרא שנמצא אצל עשיו. הוא השתחווה, כותב הזוהר, ליד מול השכינה, ובכך הוא ביטל את 7 כוחות שיש לעשיו, שנאמר כי 7 תועבות בליבו. שם, בשעה שיעקב משכנע את עשיו לקחת את הדורונות, אומר לו עשיו, יש לי רב אחי. אומרים אחד המפרשים, אמר לו יעקב אבינו, כרגע אני חיסלתי רק חלק, אבל יש עוד רב אחי, הוא ימשיך לטפל בכוחות שלך, בנחש הזה עם 7 ראשים, שאנחנו נקרא עליהם במסכת קידושין. טוב, מה שלמדנו מכאן, שלבטל את היצר הרע, בעל 7 ראשים צריכים 7 השתחוויות. עוד נדבך אחד במשנה במסכת מידות, אומרת המשנה, בשעה שהיוונים עלו להר הבית ונכנסו לבית המקדש, הם פגשו בהר הבית דבר שנקרא חומה, שנקראת סורג.
הסורג בובו היו 10 טפחים, 10 טפחים. גובה של מטר, זה היה גובה הסורג. כשנכנסו היוונים להר הבית, הם פרצו 13 פרצות בסורג. לאחר שעם ישראל, החשמונאים חזרו לשלוט, הם תיקנו את הסורג הזה, ו-13 הפריצות שהם פרצו, סתמו אותם, והתקינו שכל יהודי שעולה להר הבית, ישתחווה כנגד כל אחד מהפרצות. 13 השתחוויות כנגד אותו סורג. והשאלה שנשאלת היא, מה רצו היוונים בזה שהם פרצו 13 פרצות, ומה התקנה שלנו אחרי שתקנו את זה בית חשמונאי, למה אנחנו צריכים להשתחוות 13 השתחוויות? טוב, כדי להבין את יסודם של דברים, זה מקבץ השאלות, עכשיו נתחיל להסביר את היסודות אחת לאחת. אנחנו חוזרים בראש השנה הקרוב, אנחנו חוזרים בסייעתא דשמיא, אחורנית 5,771 שנה. ראש השנה הוא לא יום חג סתם. ראש השנה זה יום חזרה למה שהיה לפני 5,771 שנה. מה פירוש הדבר? אנחנו אומרים את זה בסדר התפילה. בסדר התפילה אנחנו אומרים את זה, כתוב בסדר התפילה. מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. מראשית, עוד אצל אדם הראשון, מסרת לו הודעה. שמה? מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית. זה היום, ראש השנה, תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. חוזרים בחזרה כל שנה למה שהיה לפני 5,771 שנים. זה מה שהיה פעם. רבותיי, מה היה פעם? כותב הר"ן במסכת ראש השנה, שלפני הוא מביא את הסדר, שהגמרא במסכת סנהדרין מביאה אותה, רק הוא מביא את זה קצת בנוסח שונה. שעה ראשונה ביום א' בתשרי, זה היה היום שבו נברא האדם הראשון, שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשלישית כינה ספרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית זרק בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית סרח, ב-11 נידון, וב-12 יצא בדימוס. הוא יצא בחנינה בראש השנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה סימן לבניך, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בדימוס, כך עתידים בניך להיות עומדים לפניי בדין ביום זה ויוצאים בדימוס. אז יום הדין הוא לא רק ליהודים, יום הדין הוא לכל באי עולם, וכל באי עולם יעברו לפניו כבני מרון. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לרעב, כולם עוברים לפניו. למה כולם? כי כולם בניו של אדם הראשון, וכולם מתקנים את מה שהיה ביום הראשון לבריאה. בואו נחזור בחזרה מה היה היום בראשון לבריאה. בספר תורת חיים, על מסכת בבא קמא, בדף ט"ז, אותו רעיון מצאתי גם בנתיב העבודה של המהר"ל בפרק י'. שניהם דנים לגבי העונשים שהקדוש ברוך הוא העניש את האדם הראשון ואת הנחש. האדם הראשון קיבל את העונשים שלו, והנחש קיבל עונש שלו. בין העונשים שהנחש קיבל, כתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא הורה לקצץ את רגליו של נחש. לנחש היה רגליים, והקדוש ברוך הוא הורה לקצץ לו את הרגליים. על גחונך תלך, אומרים חז"ל, מלמד שפעם היה הולך על רגליו. חז"ל במדרש רבה מתארים איזה צעקות שהנחש צעק כשהורידו לו את הרגליים. הוציאו את רגליו. שואל התורס חיים, על מה העונש? כל דבר צריך להיות במידה כנגד מידה. אם אתה רואה שזה מה שקיבל הנחש עונש, אז צריך לברר מה הסיבה. הרי הקדוש ברוך הוא לא סתם מעניש. דבר נוסף, גם אדם הראשון גם כן כופפו את קומתו. דברי גמרא במסכת חגיגה דף י"ב, מדרש רבה, אדם הראשון היה בגובה מן השמיים ועד הארץ, וכופפו את קומתו למי האמה. הוא שואל, מה זה התיקון הזה שיש בכפיפת הקומה?
שאלה נוספת שאני לא יודע אם נגיע אליה, זה רק פשוט לסבר את האוזן. כתוב לאחר שקין יצא מלפני הקדוש ברוך הוא, הוא פגש את אדם הראשון, שאל אותו אדם הראשון, מה נעשה בדינך? אמר לו, עשיתי תשובה ונתפשרתי. כתוב שהאדם הראשון היכה, היה מטפח על פניו ואומר, זה כוחה של תשובה ואנוכי לא ידעתי. מיד פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. שואלים כל המפרשים, מה הקשר בין זה לתשובה? מה הקשר בין מזמור שיר ליום השבת לתשובה? התשובה היא מה שכתוב בפרק רב לזר, טוב להודות להשם, מזה מלשון טוב להתוודות להשם. זה מלשון וידוי. אומר אדם הראשון, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות, אני מתוודה. אבל בהמשך לא מוזכר שום דבר. כי שימחתני השם בפועליך, מעשה ידיך הרנן, מה גדלו מעשיך השם, עוד עמקו מחשבותיך, מה כל זה קשור לוידוי? כדי להבין מה מונח כאן, בואו נאמר יסוד נפלא, שבעומק שלו נבין מה קרה בראש השנה לפני 5,771 שנה, נבין מה אנחנו עושים בראש השונה. אדם הראשון, לאחר שהוא נברא, הלך לישון, הזכרנו את זה בשבוע שעבר. בא הנחש ופיתה את חווה. כתוב בחז"ל, מדרש רבה, שהנחש בא בקומה זקופה. זה הנוסח של המדרש. הנחש נעמד בקומה זקופה. שואל המהר"ל בנתיב העבודה בפרק י', שואל התורס חיים בבובקם מדף ט"ז, מה פירוש הדבר שהנחש בא בקומה זקופה? מה זה המילה הזאת קומה זקופה? אומר התורס חיים, וכך אומר המהר"ל, התורס חיים מעמיק בזה יותר טיפה, ואומר כך, קומה זקופה זה פירוש לכופר בעיקר. אדם כופר נקרא קומה זקופה. איפה מצאת את זה? אומר התורס חיים, תמצא את זה אצל דתן ואבירם. דתן ואבירם יצאו ניצבים, אומר שם הרש"י, עמדו זקופים. מה זאת אומרת הם עמדו ניצבים, עמדו זקופים? כשדתן ואבירם לא רצו לקבל את המרות של משה רבינו, זה נקרא עמדו ניצבים, אני לא מוכן להתכופף בפני משה רבינו. הנחש בא בקומה זקופה, הוא לא היה מוכן להתכופף לפני הבורא יתברך. הוא פיתה את חווה ואת אדם שלא לכופף את עצמם בפני הבורא. לזה קוראים קומה זקופה. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ל"ח ל"ט עמוד ב' אומרת הגמרא, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה. כל המפרשים שואלים, אדם הראשון כופר בעיקר, אדם הראשון מין היה, במה? מה עשה אדם הראשון, איזה כפירה, מה יש לכפור? יש עבודה זרה בסביבה? רק הקדוש ברוך הוא, מה יש לכפור? אומרים חז"ל בביאור העניין, בא הנחש ואמר לחווה, את יודעת למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדת? יש סיבה אחת, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. הקדוש ברוך הוא אכל מהעץ הזה, זה נתן לו את הכוח לברוא את העולם, וכל אומן שונא בני אומנותו, אף אחד לא רוצה קונקורנציה, לכן הוא אמר לכם לא לאכול מעץ הדת. הלכה האישה והאמינה לנחש ואמרה את זה לאדם הראשון, וזה הביא אותו לאכול מעץ הדת. אם הם האמינו שהקדוש ברוך הוא אכל מהעץ הזה וברא עולמות, פירוש הדבר שהעץ הזה היה כאן לפני שהיה הקדוש ברוך הוא כביכול. זאת אומרת שלא חס וחלילה הקדוש ברוך הוא ראשון, אלא יש לפניו דבר קדמון, וזה העץ, הוא אכל מהעץ ומזה הוא ברא עולמות. מי שמאמין בדבר הזה נקרא כופר בעיקר. אומרת הגמרא, אדם הראשון כופר בעיקר היה, אדם הראשון מין היה. מי אז יוצם של הרעיון? הנחש. היסוד של כפירה, פירוש הדבר, הנחש עמד זקוף בקוימוס קופו. אמר להם הנחש, תהיו חזקים, אל תתכופפו בפני הקדוש ברוך הוא, תעמדו בקומה זקופה. הנחש בא בקוימוס קופו, הוא קויפר בעיקר. כשדתן ואבירם לא מוכנים להתכופף בפני מוישה רבינו, אומרת התורה, יצאו ניצבים בקוימוס קופו.
אומר הקדוש ברוך הוא לנחש, אתה אמרת להם לא להתכופף בפניי, אתה אני כופף אותך לרצפה, אתה תהיה בלי רגליים. אתה תלך על הרצפה בלי רגליים, אתה כל החיים שלך תהיה מקופף. אתה האדם הראשון שהאמנת לו, אני אכופף אותך למאה אמה. יוצא על פי הדברים האלה, מה? מלאכי השרת. על פי הדברים האלה, נוכל עכשיו להבין מה מונח כאן ביסוד הזה. התיקון לחטא הזה, שנקרא תיקון חטא אדם הראשון, הוא בזה שהאדם משתחווה בפני הקדוש ברוך הוא. מה זה השתחוויה? אני מכופף את עצמי בפני מה שאתה אומר. אם אתה בריבונו של עולם אומר דבר מסוים ואני שומע לך, פירוש הדבר אני מכופף את עצמי בפני מה שציווית. אדם שלא עושה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר, פירוש הדבר שהוא לא מכופף את עצמו בפני הקדוש ברוך הוא. בא הנחש בכל פעם שרוצה להחטיא אותנו ואומר לנו תפסיק להתכופף בפני הבורא. הוא אמר לך לא לדבר לשון הרע. הוא אמר לך לא, אני אומר לך כן, כדאי לך, אתה תהיה אין, אתה תהיה מעודכן במידע. יש לך כאן עימות נחש מול הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לך תתכופף אליי, אל תעשה, ואתה בדיוק להפך אומר לך נחש, תהיה זקוף, תהיה חזק, אל תתכופף. ממילא כשרוצים לדעת איך מכניעים את הסטרא אחרא שאומר לך לא להתכופף, מה התיקון? התיקון הוא להתכופף. הולך רב אחי בר ינקה ורוצה להשמיד את השטן, הוא היצר הרע בעל שבע ראשים. איך משמידים אותו? מתכופפים שבע פעמים ומורידים לו את הראש אחד אחרי השני. יוצא שקריאה והשתחוויה זה התבטלות בפני הבורא. מה רצו היוונים? היוונים פרצו 13 פרצות בסורג. למה 13? 13 כיוון שאחד בגימטריה זה 13. בגלל שיוד ג' עיקרים זה הבסיס של עם ישראל. אז הם פרצו 13 כדי לומר שהקדוש ברוך הוא לא אחד. כדי שאין הבדל בין ישראל לעמים. כשתקנו את זה, ומה אמרו היוונים? וחושך על פני תהום, אומרים חז"ל, למה היוונים נקראים חושך? כיוון שקבעו לעם ישראל לכתוב על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, זה יוון. עם הכוונה שלהם שאין לנו חלק באלוקי ישראל, באו חכמים ואמרו, אחרי שהשלימו את הסורג, מה עושים? משתחווים 13 פעמים. למה משתחווים? זה כנגד מה שהם אמרו, אין לכם חלק באלוקי ישראל, אני מתכופף לפני הקדוש ברוך הוא. עם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין מה זה עלינו לשבח. עלינו לשבח לאדון הכל. זה הפיוט שכל פמליה של מעלה באה לשמוע. מה יש בפיוט הזה? בפיוט הזה אנחנו נותנים את כל הכוחות שלנו לקדוש ברוך הוא. וידעת היום והשבות האלה בבך. מה זה היום? היום זהו ראש השנה. היום דהי ראש השנה, כותב הזוהר. בהר השם ידעת היום, היום זה ראש השנה. אתם ניצבים היום, ויבוא היום. וידעת היום והשבות האלה בבך שמה? הוא אלוקינו אין עוד. אמת מלכנו אפס זולתו. אין שום כוח אחר בבריאה, רק הקדוש ברוך הוא. כותב רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, אדם שנמצא בצרה, רוצה להינצל מצרה, שיתלה את כל ביטחונו בקדוש ברוך הוא, אין שום כוח אחר. שום כוח אחר, באמת אין שום כוח אחר. לא שהוא אומר, אני בוטח בקדוש ברוך הוא, אבל אם חס וחלילה יהיה פנצ'ר, אז אני אפנה לוויינרוט. אדם שתולה את ביטחונו בקדוש ברוך הוא באופן מוחלט, אומר נפש החיים הוא ינצל. הרב מבריסק עשה את זה כמה פעמים וניצל, כך כתוב שם. בראש השנה וידעת היום והשבות האלה בבך, מה התיקון? והשבות האלה בבך כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. זה תיקון לחטא אדם הראשון שחשב שיש כוח אחר מבלעדי הבורא. יש עץ שממנו אכל אדם הראשון, אז מה התיקון? ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודיעים, אנחנו מכופפים את עצמנו כנגד מה שהאדם הראשון לא כופף. אנחנו מייחדים את כל הכוחות אל הבורא יתברך כנגד מה שהנחש פיתה את חווה שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות.
אנחנו מכריזים ואומרים, וידעת היום מהשבות האלוהיך, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל. אין עוד, אין שום כוח אחר בלדי הבורא. לא היה לפני ולא יהיה אחרי. כוח אחד רק של הבורא יתברך. עם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין איפה אנחנו נמצאים כאן בפרשת כי סובוי. אמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל שלושה דברים שנקראו ראשית. בראשית ברא אלוקים, אומר רש"י, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראו ראשית, וחז"ל במדרש מוסיפים חלה שנקראה ראשית, מעשרות שנקראו ראשית, וביקורים שנקראו ראשית. יהושע בן נון כובש את יריחו, ואחרי שהוא כובש את יריחו בדרך ניסית, שום יריה לא נורתה. שופרות, שבע שופרות נופלת החומה. בשבת לא תקעו בשופר. כתוב בחז"ל, תסתכלו בבעל הטורים, בפרשת יתרו, ממשוך היובל, המה יעלו בהר. כמדומני ששם אומר את זה בעל הטורים, כותב גם בעל צרור המור שם, שהקדוש ברוך הוא תקע בשופר, בשויפור של מים עד הר סיני, הקדוש ברוך הוא תקע כנגד הכהנים שהלכו ביריחו. גמרו לכבוש את יריחו, אומר יהושע, יהושע, יריחו תהיה חרם לשם. המקום שנקרא יריחו יהיה קודש לשם. העיר הזאת לא תיבנה, לא כאן ולא במקום אחר, ותיקרא יריחו. מי שיבנה את יריחו, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. אני מבטיח, אומר יהושע, כל הילדים שלו ימותו. כך היה, חייל בית האלי, כל הילדים שלו מתו, כמו שכתוב בגמרא בעמוד אחרון בסנהדרין. זה מה שהיה. שאלת השאלה, למה הוא אמר שזה חרם לשם? מה קרה? יריחו! יריחו הייתה כנגד ירושלים. כתוב שהרעשים של הגפת הדלתות נשמע עד יריחו. הריח של הקטורת יריחו עד יריחו. יריחו! למה הוא מקדיש אותה קודש לשם? מה התשובה? אמר יהושע בן נון, אם הקדוש ברוך הוא רוצה ביקורים, שהראשית תהיה שלו. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה חלה, שהראשית תהיה שלו. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה מעשרות, שהראשית תהיה שלו. העיר הראשונה שאני כובש, אני מקדיש אותה לקדוש ברוך הוא, כי היא הראשית של ארץ ישראל. אז זה חרם לשם. הולך יהושע בן נון ואומר, עלינו לשבח לאדון הכהן, לתת גדולה ליוצר בראשית. אני עליתי על הרעיון של בראשית. מה זה בראשית? לתת את כל הראשית לקדוש ברוך הוא. אם כל הראשית ניתנת לקדוש ברוך הוא, אז זה הנקודה של ראשית. אז אם זה ביקור עם לקדוש ברוך הוא, אם אני נותן את הראשית לקדוש ברוך הוא, ואנחנו קוירים ומשתחווים ומועידים. למה קוירים ומשתחווים ומועידים? כי בביקורים, היסוד של ביקורים זה השתחוויה לקדוש ברוך הוא, והשתחווית. אז כל העלינו לשבח בא בתור ביקורים. אם זה בא בתור ביקורים, נבין עכשיו מה עשה מוישה רבינו. מוישה רבינו ראה שהביקורים ייעלם, הראשית ייעלם, ולא תהיה השתחוויה. אז הוא אמר, אנחנו נקבע השתחוויה, כמו שאמרנו בהתחלה. זהו, בואו נכרע ונשתחווה. זה היסוד של ההשתחוויה שמוישה רבינו תיקן. עם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין עכשיו. הולך אברהם אבינו לעקדה. אברהם אבינו הולך לעקדה. יש לאברהם אבינו מה לומר. תסתכלו בדו-שיח של השטן עם אברהם אבינו. אומר השטן לאברהם אבינו, אברהם, מה אתה הולך לעשות? מה אתה הולך לעשות? אתה להרוג את הבן שלך? מה אתה עושה? אתה יודע שאחר כך הוא יתבע אותך על זה שהרגת אותו? הוא יתבע אותך! הוא הרי אתמול אמר לך כי ביצחק יקרא לך זרה, והיום אומר לך לעלה לעולה. הוא יתבע אותך על זה שהרגת אותו. אומר לו אברהם, אף על פי כן, אני הולך לעקדה למרות זה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, היה לי מה להשיבך, ולא אשיב אותיך. הייתי כחרש לא אשמע וכאילם לא יפתח את פיו. כך הייתי. זאת אומרת שהעקדה, מה היא? בא אליו הנחש ואומר לו, בא אליו השטן ואומר לו, אל תתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, אל תשחט אותו. מה עושה אברהם אבינו?
מתכופף בפני הציווי של הקדוש ברוך הוא בלי לחשב מה שהשטן אומר. אומר אברום הובינו לשני נעריו, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשוב עליכם. הניסיון היא אם אני כופף את עצמי בפני הציווי של הקדוש ברוך הוא, או אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, אתמול אמרת לי ככה, היום אמרת לי ככה, אז תחליט. יוצא שהיסוד של ראש השונה, מה שעשה אברום הובינו בעקדה, זה אני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה. אני משתחווה, מקפל את עצמי בפני מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. מה בעל הטורים ואומר, זה יסוד התשובה. ממשתחווה ונשובה, זכו ישראל לתשובה. שאנו שם זכו ישראל לתשובה. ישראל זכו לתשובה עוד לפני שהאדם נברא. אברום אבינו גילה לנו מה יסוד העבירה. ואם נבין מה יסוד העבירה, נבין מה יסוד התשובה. יסוד העבירה של היצר הורה, אל תשתחווה. ויסוד התשובה, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. אם אדם מקופף את עצמו בפני הקדוש ברוך הוא, זה יסוד התשובה. הנחש אומר לך, תישאר זקוף בקוי מותקופו, ואתה, יצר הטוב, אומר לך, תשתחווה בפני הקדוש ברוך הוא. זה בדיוק העבודה שיש לאדם בעבודת השם שלו. אם אלה פני הדברים, נוכל בעזר השם להבין מה קרה לכלב. נוכל בעזר השם להבין מה זה כלב. הכלב אומר, בואו נשתחווה לכרעה נברכה לפני השם עושנו. רבותיי, כזה פסוק? כזה פסוק כלב? זה פסוק בשביל כלב? זה פסוק מינימום בשביל שור. שור צריך להגיד כזה, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. שור צריך להגיד את זה. כלב? רבותיי, כלב אומר, בואו נשתחווה נברכה. למה? כיוון שהכלב במצרים לא פתח את הפה. כמה יצר הורה יש לכלב לנבוח? זה היצר הורה שיש לו. הכלב כל רצונו לנבוח, ככה הוא משמיע את קולו, השריני השמיני את קולך, זה כלב. כלב רואה בן אדם מרחוק, קול נובח, זה כלב. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תנבח. אל תנבח, הלילה אל תנבח. מה זה אל תנבח? זה הלילה שהוא צריך הכי הרבה לנבוח. למה? כי הגמרא במסכת בובקמה בדפסה מחומרת שמלאך המוות בעיר, כלבים צועקים, זה הלילה שלו, מלאך המוות, כל הבחורים מתים, הוא היה צריך לעבוד בטורבו, שעות נוספות. זה הלילה שלו. ובלילה הזה הוא לא שתוק, אל תעשה רעש, תן לעבוד בשקט. הכלב הזה מקופף את עצמו בפני היצר הורי הפנימי שלו, הוא רוצה לנבוח. ואומר הקדוש ברוך הוא, אל תנבח! אומר הכלב, אתה רואה, אני לא נבחתי, אז מה אני אומר? בואו נשתחווה, נכרה נברכה. כמה היצר הפנימי שלי אומר לי, תצעק, תנבח, תעשה משהו. ולא עשיתי את זה. כשאני לא עושה את זה, אני בדיוק מתגבר על היצר הורש שלי. הוא זוכה לומר, בואו נשתחווה, נכרה נברכה, כי הוא כופף את עצמו. אז הוא לא רק זכה לומר שירה, ולא רק שהוא זכה לבשר בשדה טרפאה, ולא רק שהוא זכה שמהגללים שלו מורחים על יריות, הוא גם זכה לומר את הפסוק של בואו נשתחווה נברכה, כי הוא התגבר על היצר שלו. התגברות על היצר של כלב, זה הפיוט נרחב, בואו נכרם נשתחווה. רבי חיים קניבסקי בספר שלו, פרק בשיר, הוא מביא בשם הזויה, שהזוהר כותב שכלב שאתה זורק לו עצם, הוא מלקק אותך ומחבק אותך, נתת לו עצם. הכלב אומר, תשמע, אני מלקק את הבלבי שלי בשביל עצם. אתה שהקדוש ברוך הוא נותן לך הכל, איך אתה יכול לא להתכופף אליו? אני מתכופף בפני הבלבי שלי, עצם מה שנשאר לו בסוף הוא נותן לי. הקדוש ברוך הוא משפיע עליך כזה שפע, איך אתה לא קורא או משתחווה? יוצא שכל מה שאנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא הכרה טובה, מחייב אותנו להתכופף. תלמד מכלב, מקבל עצם כולו משועבד לבעל הבית. אז היסוד שלנו בביקורים, בזה שאדם זוכה שהקדוש ברוך הוא נותן לו ביקורים, הוא חייב להתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, להודות לקדוש ברוך הוא. זה היסוד. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזר השם דבר, לומר דבר נפלא. הראשון שהביא ביקורים היה קין. קין הביא את הביקורים הראשונים בבריאה. ויבא קין מפרי האדמה. תסתכלו בתרגום יוינוסון מנוזיאל,
והווה מסוף יומיה ב-14 בניסן, והייתי קין מאיבא דארה מסדרה קיטנה קורבן ביקוריה קדם השם. הביקורים הראשונים בבריאה היו של קין, אבל קין הביא ביקורים זבל, זה מה שהוא הביא. הוא הביא את הזבל שנשאר לו, הוא הביא ביקורים. אומר המדרש, מן הגרוע הוא הביא. ויבא קין מפרי האדמה מנחה לשם מן הפסולת. משל למה הדבר דומה לאריס שהיה אוכל מן הבכורות ומכבד את המלך מן הסייפות. הוא אכל את האדום שבאבטיח, את הקליפה הוא נתן לבורא. אתה הרי בן כל לא אוכל, אז מה רש תקבל קליפה? אני מביא לך את זה באריזה יפה. מוציא את הפנימית של האבטיח, מביא לך רק את הקליפה. הרי אתה בן כל לא אוכל. אז אני אוכל את האדום, אתה תאכל את הירוק. חלוקה חצי בחצי. אומרים חז"ל על הרעיון של ביקורים, עלה קין. קין ידע שצריכים להביא לקדוש ברוך הוא. הבל כבר למד ממנו. אבל הבל לא יכול להביא מפרי האדמה. למה? כי הם חילקו ביניהם את העולם חצי חצי. קין לקח את הנדלן, להבל הוא נתן את המטלטלים. הבל יכל להביא רק מבחורות צונו. הוא הביא מבחורות צונו הכי טוב שיש לו בצון. כותב החזקוני, הבל עלה על הרעיון של הבחורות, של הביקורים, בלי להביא ביקורים. מה זה ביקורים, אומר החזקוני? ביקורים זה שאתה רואה את הכי טוב, את הראשון, אתה שם עליו גומי, אני לא נוגע בו. הראשון הולך לקדוש ברוך הוא. אמר הבל, אני נותן מבחורות צוני, אני לא אגע בצון שלי, לפני שהקדוש ברוך הוא מקבל. קודם כל הקדוש ברוך הוא מקבל, אחרי שהוא קיבל, אני יכול לקחת. יוצא שאת יסוד הביקורים, קין קיבל. אבל את הרעיון של הביקורים תפס הבל. אחרי שקין הרג את הבל, נתן לו הקדוש ברוך הוא כלב. למה הוא נתן לו כלב? כי הכלב יודע להבין מה זה בואו נשתחווה, נכרה נברכה. היסוד של קין שהוא לא יתגבר על היצר שלו, הוא היה זקוף קומה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח כלב, תלמד מהכלב שיודע להתכופף ואומר בואו נשתחווה, נכרה נברכה. בוא תשתחווה, תכופף את עצמך, זה העבודה. בראש השנה מה העבודה שלנו? עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. לדעת שהכל, כל הראשית שייכת לקדוש ברוך הוא. ראש השנה הוא ראשית השונו. ראש השנה הוא ראשית של שנה. אין השם אלוהי חובו מראשית השונו. זה ספר ראשית השנה, זה א' תשרי. ראשית השונו שייכת לקדוש ברוך הוא. ביום הזה שהנחש פיתה את חווה לא להתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, בא רב חברו של שמואל והכניס בסדר התפילה, עלינו לשבח לאדון הכל. למה? ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. אנחנו למדנו ריבונו של עולם לתקן את חטא האדם הראשון. ומה התיקון? וידעת היום והשבות אל לבבך. תכניס לך בלב היום בראש השנה, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל, אין שום כוח לפניו, ועל הארץ מתחת אין עוד, אין שום כוחות אחרים מבלעדי הבורא יתברך. זה ראש השנה, זה העבודה בראש השנה. נותרו לנו שבועיים מהיום לראש השונה. מה העבודה שלנו? כותב הבח שהסיבה שאומרים עלינו כשיוצאים מבית הכנסת, למה התקנה שאומרים עלינו כשיוצאים מבית הכנסת? כותב הבח, אדם יוצא למסחר, פוגש גויים, רואה גויים מצליחים, לא כאן בארץ, חוץ לארץ, רואה אנשים מצליחים, שגשגים, גוי, הוא מצליח, יש לו תמונה של הפסל שלו. הוא אומר לך, תשמע, שהם משתחווים להבל וריק ומתפללים אלה להושיע, אל תלך, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. אתה לא גוי, אתה יהודי. אתה יוצא למסחר, אתה חושב, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ברוך השם, אני גאון, ידעתי להשקיע בנפט, השקעתי בנפט, קפצת לי המניה 250%. אתה כלום, הכל הקדוש ברוך הוא. אתה יוצא החוצה מחוץ לבית הכנסת, בבית הכנסת אתה לא חושב כלום, בבית הכנסת עם הבורא יתברך. אתה יוצא החוצה לפני שאתה יוצא, תחדיר לך לראש
שאין שום כוח בעולם מבלעדי הבורא יתברך. נותרו לנו שבועיים לעבודה של ראש השנה. רוצים לדעת מה העבודה? לקחת את עלינו לשבח כפרויקט. לקחת את עלינו לשבח כמפעל. לא לומר עלינו לשבח כתפילת הדרך, זה לא תפילת הדרך. כל פמליה של מעלה באה לשמוע עלינו. לקחת, לומר את זה מתוך סידור, לקחת את ביורי התפילה, ללמוד את עלינו, ללמוד למה זה אדון הכל ולמה זה יוצר בראשית ולמה זה גורלנו. אנחנו גורלו של הקדוש ברוך הוא, עלינו בגורל, הקדוש ברוך הוא בחר אותנו מבין 70 אומות. אנחנו נפלנו בגורל של הקדוש ברוך הוא, הוא זכה בנו. איזה תפילה זאת עלינו לשבח, כמה כוונות, איזה יופי של מילים. לשבת ולומר את זה במתון, אתה לומד את זה, מה כתוב שם, אתה עומד אחרי זה בתפילת עמידה, בראש השנה, זולגות לך הדמעות מהעיניים, תרצה או לא תרצה, אתה כל כך מחובר לזה, אתה כל כך מגיע להכרה, שאתה אפס מאופס בלי הבורא יתברך. אין לך שום כוחות מבלעדיו, זה ראש השונה, וידעת היום והשבות אל לבביך. זה העדות, זה מתחיל באלת ונגמר בדלת. אם נעשה את זה ונתחזק בעניין הזה, יזכנו הקדוש ברוך הוא כל אחד ואחד מאיתנו וכולנו יחד להיכתב בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה.